ברוכים המצטרפים לוובינר של Science Abroad. למי מכם שמצטרף אלינו לראשונה, הוובינרים הם חלק מהפעילות הרחבה שמפעיל Science Abroad לחיבור בין מדענים ישראלים בחול וישראל, בתמיכת המרכז לקליטה במדע ואגף יזמות עסקית של משרד העלייה והקליטה. אם טרם נרשמתם אלינו באתר, אנא הצטרפו אלינו וירשמו גם לפעילות במרכזים שלנו בקמפוסים, לינק אנחנו נצרף תכף בהמשך. הוובינר הזה שאתם רואים כמו וובינרים נוספים, מוקלטים ותוכלו לצפות בהקלטה בעוד מספר ימים באתר שלנו. הערב נמצאת איתנו דוקטור נועה אלבלדה. נועה תציג את עצמה בעוד רגע, אני רוצה להודות לכולם שהצטרפתם אלינו, ואתם כמובן מוזמנות ומוזמנים לשאול שאלות במהלך ההרצאה. תודה נועה שהקדש לנו מהזמן שלך, הבמה שלך. בשמחה. אז אני שמחה להיות פה. אני חייבת להגיד שזה קצת מוזר לי, כי אני לא רואה אף אחד מכם, אבל אם תכתבו דברים בצ'אט, אז לפחות אני יודע שאתם איתי. ואני גם מראש מתנצלת, אני עובדת על שני מסכים, כדי שאני אוכל גם לראות את הצ'אט, וגם לטפל פה את המצגת, אז אני אשתדל לזכור להסתכל למצלמה, אבל אם מדי פעם העיניים שלי בורחות הצידה, זה פשוט בשביל לבדוק מה קורה בצ'אט. אז אני באמת אציג את עצמי, ואז אנחנו ככה נצא לדרך שהנושא של היום הוא נושא שהוא תמיד חשוב, אבל אני חושבת שאחרי החודשיים האחרונים כולם מבינים עד כמה הוא חשוב, וזה הנושא של חוסן או עמידות, שאני הולכת לדבר עליו ממבט מדעי המוח, כי אני בהכשרה שלי, אני בהכשרה שלי חוקרת מוח. אז לפני שנצלול לנושא עצמו, אני רוצה קצת לספר לכם עליי ועל המקום שבו אני עובדת היום. אז אני עשיתי דוקטורט בחקר מוח באוניברסיטת תל אביב, וסיימתי את הדוקטורט בשנת 2015, והחל משנת 2015 אני עובדת במרכז שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה, שהוא חלק מבית הספר לפסיכולוגיה, במרכז הבינתחומי ברצליה, והמרכז שלנו עושה שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה מחקרי מוח, כאמור אנחנו מרכז לחקר מוח, אנחנו יושבים בתוך האקדמיה, יש לנו מעבדה, ומגיעים אלינו נבדקים, ואנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שמודדים את פעילות המוח, כל מיני מדדים גופניים. המחקרים שלנו הם מאוד אקלקטיים, ואנחנו עובדים עם הרבה מאוד כלי מחקר שונים, אבל מה שמחבר את כל המחקרים שלנו זאת איזושהי שאלה מאוד בסיסית ומאוד חשובה שאנחנו גם מדבר עליה היום, והיא השאלה איך אנחנו באופן מכוון יכולים לטפח את המוח שלנו, מתוך הבנה שיש קשר הדוק ובלתי ניתן להפרדה בין המוח שלנו לתודעה שלנו או לעולם הפנימי שלנו, ולגוף שלנו, כן? אז מוח, גוף ותודעה, זה שלושה דברים שמחוברים אחד לשני, וכשאנחנו משקיעים זמן בלשמור על המוח שלנו ולדאוג שהוא יישאר בריא, אנחנו בעצם דואגים לעולם הפנימי שלנו, בונים עמידות, לומדים להתמודד יותר טוב עם אתגרי החיים, ונשארים בריאים, והיום זה כמובן חשוב, היום לא בהקשר לקורונה, אלא היום באופן כללי בעולם המודרני, כי בשמחתנו, בזכות המדע והרפואה המודרנית, אנחנו חיים עד גילאים מופלגים, ואני מניחה שרובנו רוצים להגיע לגילאים האלה עם מוח צלול ובתפקוד קוגניטיבי טוב, והדבר הזה דורש מאיתנו באמת לשמור על המוח, כמו שאנחנו יודעים היום שצריך למשל לשמור על הגוף, אז זה בעצם מה שאנחנו עושים בהיבט המחקרי. הדבר השני שאנחנו עושים, וזה בעצם מה שאני עושה היום, זה פעילות חינוכית. יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובמסגרת התוכנית הזאת אנחנו מלווים בתי ספר דרך כל מיני תוכניות התערבות, ומכניסים לבתי ספר גם ידע מחקר מוח, וגם כלים פרקטיים מעולם של מה שנקרא למידה חברתית רגשית, ותרגולי מיינדפולנס, מתוך הבנה שבית ספר יכול להיות מרחב מצוין לרכישה של כישורים שמטפחים את המוח והתודעה, ואנחנו עובדים עם מורים, לא עם תלמידים, אנחנו עובדים עם מורים, ואנחנו בעצם מלמדים את המורים, אחרי זה להקנות את הקשורים האלה לתלמידים שלהם, וזה בעצם מה שאני עושה היום. אני היום כבר פחות בחקר מוח, מה שנקרא הארדקור,
אני היום יותר בעולם של לפתח תוכניות חינוכיות, ולנסות לחשוב איך אפשר לקחת כל מיני תובנות מהעולם של חקר מוח, ולחלחל אותם לתוך מערכת החינוך. הדבר השלישי שאנחנו עושים, זה מה שנקרא הפצת ידע, במסגרת הזאת אני גם נמצאת פה היום, כמו שאנחנו עובדים מול בתי ספר ומאמינים שידע מחקר מוח צריך לחלחל לתוך מערכת החינוך, אנחנו גם מאמינים שידע מחקר מוח צריך להגיע לכולם, אם הידע הזה נשאר סגור במעבדה, סגור באקדמיה, אז לא עשינו כלום, הידע הזה יכול להשפיע על האופן שבו אנשים מנהלים את החיים שלהם, מקבלים החלטות בריאותיות, ועושים עוד הרבה מאוד דברים חשובים, ובמסגרת הזאת אני נותנת הרבה מאוד הרצאות לקהל הרחב, על המוח, יש לנו הרצאות מצולמות, פודקאסטים, קורסים, ואתם מוזמנים לחפש אותנו ברשתות החברתיות, יש לנו גם עמוד פייסבוק וגם אתר אינטרנט, פשוט לחפש מרכז סגול למוח ותודעה, ואתם תוכלו להגיע לכל החומרים העשירים שהכנו בשבילכם. אז זה קצת על עצמי ועל המרכז שבו אני עובדת, אנחנו נתחיל, כמו שאמרתי, הנושא של היום זה הנושא של חוסן ועמידות ממבט מדעי המוח, ואני רוצה להתחיל בסיפור, סיפור אישי מהחיים שלי. נלך אחורה הרבה שנים, אני בת 43, נחזור אחורה משהו כמו 30 או 31 שנה, כשהייתי בת 12, גדלתי בראשון לציון, כמו הרבה ילדות בנות 12, מאוד התלהבתי מהפסטיגלים שהיו עושים תמיד בחנוכה ובחגים וכולי, והיה לי חלום להיות זמרת. והנה, כשהייתי בת 12, עשו בראשון לציון פסטיגל עירוני, ואני בהתרגשות רבה ניגשתי לאודישנים, ועברתי את האודישנים, וחיברו אותי עם עוד קבוצה של ילדות נרגשות כמוני, והתחלנו להתאמן, היינו באות כל יום אחרי צהריים למתנ"ס או למרכז העירוני, אני אפילו כבר לא זוכרת איפה זה היה, היינו עושות חזרות ומחכות בהתרגשות ליום הגדול שבו נעלה על הבמה בהיכל התרבות בראשון לציון ונפגין את היכולות שלנו. ומאיזושהי סיבה לא ברורה, הבן אדם שהיה אחראי על כל ההפקה הזאת וזה שאימן את הילדות והילדים במהלך החזרות, היה איש מאוד לא נעים, מאוד לא נעים, מה שנקרא, זה להגיד את זה בעדינות, הוא לא יודעת למה נתנו לו לעבוד עם ילדים, הוא באופן די ברור, לא ככה עם ילדים, ולא הייתה לו סבלנות לכל הסיפור הזה, ואני כילדה, הייתי ילדה מאוד מופננת, מאוד בישנית, היה תמיד חשוב לי נורא נורא להיות בסדר, ומאוד הפחיד אותי שאנשים היו צועקים, או מדברים אליי לא יפה וכו'. והנה יום אחד, הגעתי לחזרה, הקדמתי קצת, והייתה שם אחת החברות שלי, והתחלנו לשחק בדשא, ומשחקות, משחקות, משחקות, שקועות במשחק, ולא שמנו לב שעובר הזמן, וגילינו שאחרנו לחזרה, וככה נכנסנו בחרדה גדולה לתוך החדר, והבן אדם הזה סובב אלינו, מסתכל עלינו, הוא פשוט מתחיל לצעוק עלינו, מה אתם חושבות שאתם עושות, איך אתם מעיזות לאחר, מה נראה לכם שזה, עוד פעם אחת אתם מאחרות ואני מעיף אתכם מהפסטיבל, קיצור, חוויה מאוד לא נעימה, ושוב פעם, אני מזכירה לכם שהייתי ילדה בת 12, סך הכל אחרתי לאיזושהי חזרה לפסטיבל עירוני, כן, לא אחרתי לטקס פרטי האוסקר, קיצור, אני נורא נבהלתי מכל הסיטואציה הזאת, ופשוט הרמתי את הרגליים, רצתי הביתה, נכנסתי הביתה בבכי, ואמא שלי ישבה שם, שאלה אותי מה קרה, ניגשתי אליי, ככה הושיבה אותי על הברכיים שלה, אמרה לי תרגי, תנשימי עמוק, בואי תספרי לי מה היה. סיפרתי לה את כל הסיפור, ואימא שלי באותו רגע עשתה משהו שבשבילה היה מאוד מאוד קשה, אני בטוחה בזה כי דיברתי איתה על זה לא מזמן, עשתה משהו שמבחינתה היה מאוד מאוד קשה, אבל בשבילי זה כנראה היה אחד השיעורים הכי חשובים שהיא לימדה אותי בחיים, והיא הסתכלה עליי ואמרה לי, תראי, יש לך שתי ברירות. את יכולה לוותר ולא לחזור לשם יותר, כדי שלא תצלחי להיפגש עם הבן אדם הגועלי הזה, אבל אז את תמיד תחי באיזושהי תחושה של החמצה, ותמיד תשאלי את עצמך מה היה קורה אם בכל זאת הייתי חוזרת, ומגשימה את החלום שלי לעמוד על במה ולשיר. האופציה השנייה שיש לך זה לנשום עמוק, ולחזור מחר לחזרה, ולהבין שהבן אדם הזה הוא בסך הכל לא חכם גדול, הוא סתם איש גס רוח, ופשוט ללמוד
להתעלם ממנו, וגם אם הוא שוב פעם מדבר עלייך לא יפה, לזכור שאת עושה את זה בשבילך, ולא להתרגש ממנו, ובכל מקרה מה שאת תחליטי, אני אהיה מאחורייך. אז אני באמת נשמתי עמוק, חשבתי על זה, ולמחרת כמו גיבורה, יצאתי לחזרה, היה לי קשה, חייבת להגיד, אפילו עד עכשיו אני חושבת על זה ככה, היה לי לא נעים בגוף מכל האירוע הזה, היה לי קשה, אבל עברתי את החוויות בהצלחה, ואחרי כמה שבועות של אימונים מפרכים, זכיתי לעלות על הבמה בפסטיבל העירוני של ראשון לציון ולשיר, יש לי פה תמונה, קשתי מאמא שלי ששלח לי תמונה שהכנתי את ההרצאה הזאת, ונמראה לכם את זה במצלמה, אני מקווה שאתם רואים, אתם רואים אותי פה בגיל 12 עם החולצה השחורה, עומדת על הבמה עם המיקרופון ביד ושרה בהתרגשות רבה. כמו שאמרתי, אמא שלי לימדה אותי שיעור בחוסן, היא לימדה אותי שיעור באיך מתמודדים עם אתגרים, איך מצליחים למצוא את הכוחות הפנימיים, להתמודד עם סיטואציה ששוב פעם, בשבילי כי ילדה מאוד מאוד שקטה וביישנית, הייתה סיטואציה סופר קשה, וככה בעצם עוזרים לילדים לפתח עמידות, אנחנו נחזור לזה קצת בסוף, שנדבר על מה באמת אפשר לעשות כדי לעזור לאנשים לפתח ככה חוסן פנימי. עכשיו, חשוב לי להגיד עוד משהו, חוסן ועמידות, כמו שאמרתי, זה מילים שאנחנו שומעים אותם המון בחודשיים האחרונים בגלל סיפור הקורונה המטורף הזה, ואין ספק שבזמני משבר, חוסן ועמידות זה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו צריכים בשביל להתמודד בצורה טובה ולהישאר ככה מאוזנים ויציבים. אבל חשוב לי להדגיש שהתכונה הזאת של חוסן היא תכונה שצריך לעבוד עליה כל הזמן, גם בזמני שגרה, כי זה בעצם יכולת שצריך לחזק אותה. ואם אנחנו נזכרים לעבוד על החוסן שלנו רק כשאנחנו ניצבים מול משבר, זה לא הולך, זה לא עובד. צריך לחזק את זה כל הזמן ביום יום, כדי שכשיגיע המשבר, זה כבר יהיה שם בארגז הכלים שלנו, ואפשר יהיה לשלוף את זה. ובהקשר הזה אני רוצה להראות לכם ציטוט שאני מאוד אוהבת. אני בדרך כלל מקפידה, כשאני נותנת ציטוטים, גם להגיד מי אמר אותם, אבל לצערי הציטוט הזה חיפשתי, ולא הצלחתי למצוא מי אמר, יש ויכוח, מייחסים את זה לכמה אנשים, אז החלטתי להשאיר את זה בלי רפרנס, תסלחו לי, זה לא מדעי וזה לא כמו שצריך, אבל אני לא רוצה לתת קרדיט לבן אדם הלא נכון, אבל הציטוט הזה בעצם אומר, אין פעם לתפור מצנח, בזמן צניחה חופשית לקראת התרסקות על הקרקע, צריך לתפור את המצנח שלנו כל יום, כך שהוא תמיד שם בשבילנו במקרה חירום. וזה בעצם כל הסיפור. כשאנחנו מול איזושהי קטסטרופה, כשאנחנו בנפילה חופשית לקראת התרסקות, אי אפשר בזמן הזה להתחיל לחשוב איך אני מפתח חוסן, אלא כמו שאמרתי, צריך לעבוד על זה כל יום בשגרה, לחזק ולחזק ולחזק, כדי שהדבר הזה יהיה שם בשבילנו כשנצטרך אותך. אז בואו נתחיל ככה באמת להיכנס לעניינים, ואתם כבר מבינים ממה שאמרתי מתוך הציטוט היפה הזה של המצנח, שחוסן, וזה אנחנו יודעים הרבה מאוד מחקרים, גם מחקרים פסיכולוגיים וגם מחקרי מוח, חוסן זה בעצם מיומנות, מה שנקרא באנגלית סקיל, זאת אומרת, זה משהו שאני יכולה לפתח באופן אקטיבי, זה לא או שיש לי את זה או שאין לי את זה, אלא הפוטנציאל לבניית חוסן קיים אצל כל אחד מאיתנו, אנחנו רק צריכים באמת לחשוב איך אנחנו דואגים שהדבר הזה יתפתח ויתחזק, וזה דורש תחזוקה מתמדת, זאת אומרת צריך לשלב בתוך חיי היום-יום שלנו, כל מיני הרגלים או כל מיני תרגולים שעוזרים לנו לבנות את החוסן, כאמור בסוף אנחנו נשאל את השאלה איך בדיוק עושים את זה. אז נתחיל בהגדרות הרשמיות של מה זה בכלל חוסן, המילה המקבילה באנגלית זה resilience, אז בעברית כמו שאמרתי זה מדברים לפעמים על חוסן או על עמידות, זה אותו דבר, וכשאנחנו מגדירים חוסן, אנחנו אומרים חוסן זה בעצם היכולת לפגוש אתגר, קושי ותסכול בצורה יציבה ומבוססת, אוקיי? זאת אומרת, להתמודד עם הקשיים שכולנו פוגשים, גם בזמני שגרה וגם בזמני חירום, בלי שהם ממוטטים אותנו או מפרקים אותנו, אלא אנחנו מסוגלים להמשיך להתנהל בצורה טובה אל מול הקושי, ולפעמים אולי אפילו לצמוח מתוך הקושי הזה וללמוד על החוזק הפנימי שלנו. כשהצד השני של חוסן זה מה שאנחנו קוראים לו
פגיעות, vulnerability. כשאנחנו אומרים על בן אדם שהוא פגיע, אז אנחנו אומרים שזה בעצם בן אדם שכשהוא נתקל באיזשהו קושי או אתגר, ההתמודדות שלו היא לא טובה, הוא מאבד את האיזון שלו, הוא מאבד את היציבות שלו, הוא בעצם לא מסוגל לתפקד כמו שצריך בתוך המשבר שהוא נמצא בו, ולפעמים, במקרים קיצוניים, אז גם לטווח ארוך הדבר הזה גורם לנזקים, כן? למשל, אם נסתכל על אנשים שטובלים מהפרעות פוסט-טראומטיות, אז זה בדיוק איזשהו מפגש עם משבר, שהבן אדם היה קשה לו להתמודד איתו, והדבר הזה בעצם עושה השפעות שליליות לטווח רחוק. עכשיו חשוב לי להדגיש משהו, וזה אני שוב פעם אעשה דרך ציטוט, והפעם אני אתן קרדיט, ציטוט של חוקר מוח, שאני מאוד אוהבת את העבודות שלו, חוקר מוח בשם פרופסור ריצ'י דיווידסון, כבר יותר מ-20 שנה חוקר את הבסיס המוחי של רגשות, וגם עובד היום המון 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 על, על מחקר של מדיטציה, ואיך מדיטציה משפיעה על המוח, וריצ'י דיווידסון בעצם מגדיר חוסן בצורה הבאה, הוא אומר, חוסן היא היכולת לשמור על רמות גבוהות של רגשות חיוביים ורווחה נפשית בפני קושי. אנשים בעלי חוסן חווים רגשות שליליים, כמובן, אבל רגשות אלו לא משתלטים עליהם ולא הופכים לממושכים. עכשיו, למה אני מביאה את הציטוט הזה? כי הרבה פעמים כשאנשים שומעים את המילה חוסן, בעיקר בחברה הישראלית המאוד מצ'ואיסטית, זאת אומרת שאני אומרת את זה, אבל החברה הישראלית היא חברה די מצ'ואיסטית, אז אנשים תמיד חושבים שלהיות בעל חוסן גבוה, זה אומר להיות סופרמן. זאת אומרת, אני נפגש עם קשיים, ואני נשאר אדיש לחלוטין, אני לא חווה רגשות שליליים, אני לא חווה מצוקה, אני לא צריך עזרה, אני מסתדר לבד, הכל בסדר, הכל טוב. זה לא חוסן, בסדר? זה בהחלט אנושי וטבעי, ואפילו רצוי, כשאנחנו מתמודדים עם איזשהו קושי, להרגיש רגשות שליליים, כמו תסכול, ופחד וכעס, ולפעמים אפילו לבכות, ולפעמים להבין שאנחנו לא יכולים להתמודד עם המצב לבד, וצריך לבקש מישהו שיעזור לנו. אבל העניין הוא איך אנחנו מבססים את כל הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו מצד אחד, אם אני בן אדם שיש לו חוסן גבוה, אני מצד אחד יודעת לתת מקום לכל הרגשות השליליים ולכל התחושות הלא נעימות שמלוות התמודדות עם משבר ועם קושי, אבל אני לא נותנת לדבר הזה להשתלט עליי עד כדי כך שזה משתק אותי, בסדר? אז אני לומדת לעבוד עם רגשות שליליים ועם תחושות לא נעימות, בצורה שמאפשרת לי להמשיך לתפקד, וכמו שאמרתי, להתגבר על האתגר, זה לא אומר שאני תמיד אהיה, כמו שאמרתי, סופרמן, והכל בסדר, ואני לא צריכה עזרה, ואני יכולה לעשות הכל לבד, וזה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, איך אנחנו מודדים חוסן בכלים מחקריים? כי זה משהו שבאמת בשנים האחרונות הפך להיות איזה סוג של בונטון במדע, יש המון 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 חוקרים מכל התחומים שמסתכלים על הנושא הזה של חוסן, ואני אגיד שעצם העובדה שמדברים היום על חוסן כמשהו שאפשר לחקור אותו מדעית ולחשוב על איך אפשר לפתח אותו אצל אנשים, מעיד על איזשהו שינוי פסיסי חשוב שהתרחש בעשורים האחרונים, שבעצם העביר אותנו מהתמקדות בשאלות לגבי פגיעות, זאת אומרת להסתכל תמיד על המצבים שבהם בן אדם לא מתמודד, כן? במשך המון המון שנים מנסים להבין את הצד השלילי, את הצד היותר פתולוגי, כן? מה קורה לאנשים בטראומה, מה קורה לאנשים שלא מסוגלים להתמודד עם סטרס, ובעשורים האחרונים, ההדשה קצת נפתחת והמבט קצת מתרחב, אנחנו מבינים שלצד זה שבהחלט יש ערך לבדוק מה קורה במצבים של פגיעות ואיך זה משפיע עלינו, יש גם ערך לבדוק מה קורה במצבים של חוסן, ולהסתכל על אנשים שמתמודדים בצורה טובה עם קשיים ואתגרים, ונסות להבין מה נותן להם את היכולת הזאת, כדי, כמו שאמרתי, שנוכל לפתח כלים וטיפולים, שאפשר לתת אותם גם לאנשים אחרים, שהחוסן שלהם הוא יותר נמוך. במובן מסוים, הדבר הזה קרה הרבה בזכות ההופעה של התחום בפסיכולוגיה, שנקרא פסיכולוגיה חיובית, שבאמת מדגיש את החשיבות של מחקר של רגשות חיוביים כמו אהבה ואושר ואמפתיה וכולי, כמשהו שבאמת מאוד תומך בבריאות שלה. אז היום בהחלט זה משהו שחוקרים אותו הרבה, ואפשר לחקור אותו בכל מיני סוגים של כלים. אז קודם כל חוסן אפשר לחקור אותו מההיבט הפסיכולוגי, וזה עושים בדרך כלל בשאלוני דיווח עצמי, אנחנו יודעים שזה לא הכלי הכי נאמן בעולם, אבל כרגע בפסיכולוגיה זה כלי שמשתמשים בו הרבה,
אז אם אני רוצה לחקור את ההיבט הפסיכולוגי של חוסן, אני יכולה לקחת אנשים שהתמודדו עם אתגר, או פשוט להביא אותם למעבדה ולהעמיד אותם באופן מכוון בפני אתגר, לראות איך הם מתמודדים ולתת להם אחרי זה שאלונים שבהם הם מספרים לי מה הם מרגישים, על מה הם חשבו וכולי, ונותן לי איזשהו מדד פסיכולוגי. ברמה ההתנהגותית, אני יכולה פשוט להסתכל על בן אדם תוך כזה שהוא מתמודד עם משבר או אתגר, ולשאול שאלות כמו איך הדבר הזה משפיע על התפקוד היומיומי שלו, האם הוא מסוגל להמשיך לעבוד, האם הוא מסוגל להמשיך לנהל חיי משפחה, האם הוא מסוגל להמשיך לקיים חיי חברה, מה מצבו הגופני, אוקיי? כל הדברים האלה, ובוודאי שהחוסן שלנו מתבצע הרבה בהתנהגות. אני יכולה לחקור את זה מהבית הגופני, כי כשאנחנו מתמודדים עם אתגר או עם קושי, בדרך כלל אנחנו חווים סטרס, וסטרס זה משהו שיש לו ביטוי גופני מאוד בולט, אז אני יכולה לקחת כל מיני מדדים גופניים, החל מדופק ולחץ דם, דרך הפרשה של כל מיני הורמונים שקשורים לסטרס ועוד המון כלים, שהיתרון שלהם זה שהם כלים יותר אובייקטיביים, ואני פחות תלויה בדיווח הסובייקטיבי של הנבדק, וזה חשוב דרך אגב, כי יש הרבה מחקרים שמראים שלפעמים יש פער, שיכול להיות אפילו פער משמעותי, בין ההיבט הפסיכולוגי להיבט הגופני. זאת אומרת, אנשים יכולים לדווח לי שהכל בסדר, והאתגר הזה לא ממש אתגר אותם, ובו בזמן הגוף שלהם מספר לי סיפור קצת אחר. אוקיי? אז פה אנחנו כבר מכניסים ראייה שהיא קצת יותר אובייקטיבית. והדבר האחרון, וכמובן ההיבט המוחי, שהיום בעצם מנסים להבין איזה מערכות במוח קשורות לחוסן, איזה מערכות במוח הפעילות שלהם קשורה באמת ליכולת שלי להתמודד בצורה טובה עם אתגר, אנחנו נדבר על שתיים מהמערכות האלה. כמובן ששוב, בראייה מדעית מחקרית, הדבר הכי טוב זה לשלב כמה שיותר מהכלים האלה ביחד, כדי שיהיה לי גם את ההיבט הגופני מוחי היותר אובייקטיבי, אבל גם את ההיבט הפסיכולוגי, ששוב פעם, כל הביקורת שלנו על שלוני דיווח עצמי, ההיבט הסובייקטיבי הוא מאוד מאוד חשוב. אני תמיד צריכה להזכיר את זה לעצמי, כחוקרת מוח, שהמוח הוא שייך לאיזשהו בן אדם, ותמיד צריך לזכור שאנחנו מסתכלים על איזשהו בן אדם הוליסטי, מחשבות ורגשות ותחושות, והעולם הסובייקטיבי, עם כמה שהוא סובייקטיבי, ועם כמה שאנחנו כחוקרים, הנגישות עליו היא לא פשוטה, אם אנחנו לא נחקור גם היבטים פסיכולוגיים, יחד עם היבטים מוחיים, אנחנו חייב לא נקבל תמונה מלאה של מה זה בן אדם. כאמור, היום הרבה מאוד מהמחקרים ככה עושים שילוב של הכלים האלה, כדי לקבל איזושהי תמונה יותר עגולה. אוקיי. מה לגבי הנושא של תורשה? כי כמו שאמרתי לכם, חוסן זה בעצם מיומנות, אבל אם אנחנו נסתכל מסביבנו, זה די ברור לנו שיש אנשים שבאופן טבעי יש להם חוסן גבוה, ונראה כאילו שהם נולדו עם זה, ואף אחד לא היה צריך ללמד אותם, הם באופן טבעי יודעים להתמודד יותר טוב עם משברים ואתגרים, זה פחות מטלטל אותם, הם יותר יציבים והם יותר מאוזנים, ומצד השני יש אנשים שהחוסן שלהם הוא נמוך, והם מאוד מתקשים להתמודד עם אתגרים שמשפיעים עליהם לרעה, ואז אנחנו באמת שואלים את השאלה, עד כמה זה מולד, ועד כמה זה נלמד, ופה כמובן שיש שילוב של שני הדברים, וכל מה שנוגע למוח ופסיכולוגיה, לרוב זה לא או תורשה או סביבה, זה יהיה ערבוב של השניים, ואנחנו יודעים שאכן, שוב, יש אנשים שנולדים עם מערכות מוחיות שקשורות לחוסן, שהן באופן טבעי ככה יותר חזקות, אבל גם אנחנו לא נולדים עם המערכות האלה חזקות, כמו שאמרתי, אפשר לחזק אותן, והסביבה פה תיתן המון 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 תמיכה, או ההפך, הסביבה גם יכולה לפגוע, אני שוב מחזירה אתכם לסיפור שהתחלתי איתו על האמא הנפלאה שלי, כשאני מדברת על סביבה, אני מדברת למשל על הסביבה ההורית, ועל החינוך שאנחנו מקבלים, תוך כדי זה שאנחנו גדלים, ואם הסביבה יודעת לעזור לנו לבנות חוסן, אז גם אם לא נולדנו עם זה, זה בהחלט משהו שיכול להתפתח. זה משהו שחשוב להגיד. ואם כבר ככה דיברנו קצת על הנושא של הסביבה, יש עוד משהו שחשוב להבין, וזה שעמידות ופגיעות או חוסן ופגיעות, או מה שאנחנו מגדירים כהתנהגות שמשקפת חוסן, לעומת התנהגות שמשקפת פגיעות, זה משהו שמאוד מאוד מאוד יכול להיות תלוי במצב, בסביבה ובקונטקסט. יש תכונות שבקונטקסט מסוים ייתנו לי עמידות, וישפרו את ההתמודדות שלי, ואותן תכונות בדיוק בקונטקסט אחר,
דווקא יכולות להפוך אותי להיות יותר פגיעה. ולכן שוב פעם, אנחנו רק לא יכולים להסתכל על הבן אדם כאיזשהו יצור מנותק, אלא צריך להסתכל על הבן אדם בתוך הסביבה שלו, ולשאול האם תכונות מסוימות משרתות אותי, בונות את החוסן שלי בתוך הקונטקסט שבו אני נמצאת. ואני אתן לכם בקצרה, ממש בתמצות, דוגמה ממחקר מאוד מעניין שיצא, נדמה לי לפני שנה או שנתיים, אני כבר לא זוכרת, שבעצם הראה בדיוק את העניין הזה. מחקר שיצא בפרונטיר, וזה גם חינמי, זאת אומרת, פתוח, לא עולה כסף לגשת אליו, אז אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לחפש את זה בגוגל ולקרוא אותו. ומה שהחוקרים רצו לבדוק במחקר הזה, זה מה קורה לילדים שנחשפים לאלימות בשלבים מאוד מוקדמים של החיים שלהם, שזה אומר גם בתקופת העוברות, וגם בשנים הראשונות, אפילו קצת אחרי, בתקופת הילדות אחרי הלידה. ומה שהם עשו זה מחקר שנעשה בברזיל, גייסו למחקר למשפחות ממעמד סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, שגרות בשכונות שמאופיינות ברמות מאוד גבוהות של אלימות, שכונות שבהן יש כנופיות וכולי. וספציפית לקחו משפחות שבהן יש אלימות גם בתוך הבית, זאת אומרת נשים שעברו התעללות גופנית מצד בני הזוג שלהן, תוך כדי זה שהן היו בהיריון וגם אחרי הלידה. זאת אומרת שכמו שאמרתי, הילד בעצם במובן מסוים נחשף לאלימות עוד בזמן העוברות, וגם אחרי הלידה, בתוך הבית, אלימות הייתה בעצם חלק מהשגרה היומיומית, ובדקו מה קורה לילדים האלה כשהם מתבגרים. ומה שהם הראו, זה שבאותה סיטואציה של לגדול בסביבה מאוד מאוד אלימה, תכונות שאנחנו בדרך כלל היינו חושבים שמורידות עמידות, דווקא יכולות להעלות עמידות, ופה ספציפית תסתכלו על כל מיני תכונות פרו-חברתיות, זאת אומרת, תסתכלו על רמות האמפתיה, שהילדים האלה מרגישים, ועל מה קורה להם כשהם רואים איזושהי סיטואציה אלימה. עכשיו גילו, וזה לא מפתיע, שילדים שגדלים בתוך סביבה מאוד מאוד אלימה בבית, האמפתיה שלהם יותר נמוכה, זאת אומרת, כשהם רואים מישהו אחר סובל, הם פחות מזדהים איתו, הם פחות מתרגשים מזה שהם רואים למשל מישהו שמרביצים לו או דוחים אותו עם סכין, וגם מבחינה גופנית הם יותר אדישים, זה נראה כאילו הדבר הזה לא משפיע עליהם. עכשיו, בדרך כלל, נגיד חברה נורמטיבית, חברה שבה אין רמות גבוהות של אלימות, אדישות לסבל של האחר וחוסר יכולת להזדהות עם המצוקה של הזולת, זה לא משהו שמעלה חוסן, אלא ההפך. יש הרבה מאוד מחקרים שמראים שאנשים שהאמפתיה שלהם היא נמוכה, אנשים שאדישים למצוקות של הזולת, החוסן האישי שלהם יותר נמוך. אבל מה שהמחקר הזה הראה זה שבאותה סביבה אלימה, באותן שכונות אלימות בברזיל, דווקא אותם ילדים שהיו להם בדיוק את התכונות הלא רצויות האלה של אדישים לסבל של הזולת ולא מתרגשים מהאלימות, הם הצליחו לטפס הרבה יותר מהר בסולם החברתי, והם הרבה יותר מהר הפכו להיות חברים בכירים בכנופיות, ושוב פעם, תחשבו שבתוך אותה סביבה אלימה, הדבר הזה מקנה להם איזשהו יתרון הישרדותי, ככל שאתה יותר בכיר בכנופיה, אז פחות מעיזים לפגוע בך, ויש לך נגישות להרבה יותר משאבים. עכשיו שוב, אני חס וחלילה שלא תבינו שאני אומרת שצריך לקחת ילדים ולחשוף אותם לאלימות, ממש ממש לא, כי זה די ברור שאם תיקחו את אותם ילדים בברזיל ותוציאו אותם מתוך הסביבה האלימה לאיזושהי חברה שהיא קצת יותר נורמטיבית, יהיה להם מאוד קשה להתמודד. וזה בדיוק הסיפור, כי זה בדיוק מה שאני מנסה להראות, שיש תכונות מסוימות שבסיטואציה אחת יכולות לעזור לי ולקדם את העמידות שלי, ובסיטואציה אחרת יכולות לפגוע בי, אז זה משהו שתמיד חשוב להסתכל עליו בתוך איזשהו קונטקסט. אם נסתכל על זה לשנייה מהמבט החינוכי, אז למשל מורים ומורות שעובדים עם נוער בסיכון, אם הם לא מבינים שחלק מההתנהגויות של אותו נוער בסיכון, זה התנהגויות שבתוך הסביבה המסוכנת, זה דווקא התנהגויות שמקדמות עמידות, אז יהיה קשה בעצם לעבוד עם הילדים האלה, כן? צריך להבין שלפעמים תוקפנות ושוב פעם ואמפתיה נמוכה והתחפשות וכל הדברים האלה, זה משהו שמבחינת אותו נער או נערה, או לא משנה אם זה אצל ילדים, זה משהו שבתוך הסביבה שבה הם גדלים, הם לא יכולים בלעדיו, בסדר? אז צריך תמיד ככה to keep it in the back of our minds. עכשיו אנחנו ככה נגיע לשאלה של איך אנחנו מאמנים חוסן, בסדר? איזה אסטרטגיות המחקר הראה לנו
שאנחנו יכולים להשתמש בהם, גם אצלנו כאנשים בוגרים וגם אצל הילדים שלנו, בשביל לבנות את התכונה הזאת. ונתחיל ונאמר שקודם כל המוח שלנו הוא פלסטי, ולכן זה בכלל אפשרי. עכשיו, מה זה אומר שהמוח הוא פלסטי? זה אומר שבעצם המוח שלנו כל הזמן משתנה כתוצאה מחוויות והתנסויות שאנחנו עוברים. עכשיו, החוויות וההתנסויות האלה יכולות לבוא מבחוץ, כל מיני דברים שאני רואה, שומעת, קולטת דרך החושים שלי, אבל גם העולם הפנימי שלנו, גם כל מיני חוויות והתנסויות פנימיות, יכולות להשפיע על המוח. זאת אומרת, הרגשות שאני מרגישה, המחשבות שאני חושבת, הזיכרונות שאני מתעסקת איתן, התחושות שעולות לי מתוך הגוף, כל הדברים האלה שהם בעצם תהליכים יחסית פנימיים מנטליים, הם גם כן יכולים בעצם להשפיע על המוח, ולכן חשוב להבין שהרבה פעמים עבודה על העולם הפנימי, לא הרבה פעמים, ברוב המקרים, עבודה על העולם הפנימי, זה מה שעוזר לנו בעצם לבנות חוסן, גם ברמה הפסיכולוגית, אבל גם, גם ברמה המוחית, אנחנו תכף נגיע לזה קצת יותר בפירוט. אז אם אנחנו מסתכלים על המוח ואנחנו שואלים מהן אותן מערכות בתוך המוח שיכולות להגיד לי משהו על החוסן של הבן אדם, אז אני רוצה לדבר על שתי מערכות, בסדר? כי אנחנו בזמן מוגבל ואני רוצה להגיע לכם, אבל שתי מערכות שאנחנו בהחלט יודעים שיש קשר עדוק בין התפקוד שלהן לבין רמת החוסן שלנו, ואלה מערכות שאנחנו יודעים שמשתנות, כשאנחנו מתחילים להתאמן ולבנות חוסן. אז המערכת הראשונה היא בעצם המערכת שמחברת בין אזורי, מה שנקרא אזורי ויסות במוח, לבין אזורים שהתפקיד שלהם זה לאותת על סכנה ומצוקה. אז אני אגיד לכם את השמות, השמות לא סופר חשובים, אבל אני אומרת אותם כדי שתדעו אם תרצו אחרי זה לחפש. אז כשאני מדברת על אזורי ויסות, אני מדברת בעיקר על אזור במוח שנקרא הקורטקס הפרפרונטלי, זה האזור שמסומן פה בצבע כחול, זה בעצם החלק הקדמי של קליפת המוח, שנמצא ממש מתחת למצח. בעברית, לכן הוא בעברית נקרא הקורטקס הקדם נצחי, ושם יושבות מערכות של שליטה ובקרה, מערכות של התפקיד שלהן זה לעזור לי לבסס את עצמי, גם מבחינה רגשית וגם מבחינה התנהגותית. זאת אומרת, אלה המערכות שעוזרות לי ככה, כשקורה משהו, עוזרות לי שנייה לעצור, לנשום עמוק, לא להגיב, בצורה אימפולסיבית, לא לאפשר לרגשות להציף אותי, אלא לעבוד עם הרגשות האלה בצורה שמאפשרת לי להתמודד טוב עם המצב. אוקיי, זה אזורים מאוד מאוד חשובים, זה כל העולם הזה שנקרא תפקודים ניהוליים, אם שמעתם את המונח הזה, תפקודים ניהוליים, הקורטקס הפרפרונטלי, חלק מאוד משמעותי מהעניין הזה. האזורים היותר עמוקים, שדיברתי עליהם, שמאותתים על סכנה ומצוקה, זה למשל האזור שנקרא המגדלה, שזה אזור שיש לו הרבה מאוד תפקידים, אבל אחד מהתפקידים שלו זה בעצם לזהות סכנות, וברגע שהמגדלה מזהה איזושהי סכנה, היא בעצם מייצרת את תגובת הסטרס, גם ברמת הגוף, הגוף מתחיל להגיב על ידי הפרשה של הורמוני לחץ ומוכנות להתמודדות, מה שנקרא תגובת ה-fight or flight, וגם ברמה המוחית, כן, לכוון עכשיו את כל המוח ואת כל התהליכים המנטליים שלנו, לטובת התמודדות עם איזשהו אתגר, שאני תופסת אותו כאתגר שמאיים על הרווחה הנפשית שלי, ושוב פעם, פה חשוב להבין שאתגרים וקשיים זה לא בהכרח דברים שאני פוגשת בחוץ, זה גם יכול להיות דברים פנימיים. יש בהחלט מחשבות שיכולות פתאום לקפוץ לי לתודעה ולגרום לי מצוקה. יש כל מיני רגשות, כל מיני תחושות שיכולים לעשות את זה, ולכן הרבה פעמים האיום שאנחנו חשים הוא לא כלפי, שוב, סכנה אמיתית בעולם, אלא כלפי כל מיני תהליכים פסיכולוגיים, ואנחנו נורא טובים בדברים האלה. הרבה פעמים הסטרס שלנו מתעורר בגלל מחשבות ולא בגלל אירועים אמיתיים בעולם. אז נחזור רגע לנושא של חוסן. אנחנו יודעים שאנשים שיש להם חיבור יותר חזק בין הקורטקס הפרונטלי לבין האמיגדלה, הם אנשים שהחוסן שלהם הוא יותר גבוה, כי הקורטקס הפרונטלי בעצם התפקיד שלו זה לבסס את האמיגדלה ולא לתת לה להשתולל, לא לתת לה לצאת מכלל שליטה. ואם הקשרים פה, גם הקשרים ברמת המבנה, החיבורים הפיזיים במוח, וגם הקשרים ברמת התפקוד, כמה האזורים האלה עובדים אחד עם השני בצורה טובה, אז ככל שהדבר הזה יותר חזק, אנשים הם יותר חסינים, וזה משהו שבהחלט אפשר לעבוד עליו ולשנות אותו.
והמערכת השנייה, שהיא בעצם קשורה, זאת המערכת המוחית, סליחה רגע, עניינים טכניים, זאת המערכת המוחית שהתפקיד שלה זה להפעיל את תגובת הלחץ שלנו, אותה תגובה שקראתי לה fight or flight, ופה אנחנו בעצם מדברים על איזשהו ציר, שאני לא אכנס לכל הפרטים שלו, אבל איזשהו ציר שמחבר בין המוח לבין בלוטה, שנקראת בלוטת האדרנל, או בלוטת יותרת הכליה, והציר הזה בעצם מופעל על ידי האמיגדלה, כשהיא מזהה סכנה, המוח מפעיל את בלוטת יותרת הכליה, והגוף שלנו מתחיל להתמלא בקורטיזול, שהוא הורמון סטרס, והקורטיזול בעצם הוא חלק מאותה תגובת סטרס, מאותה תגובת fight or flight, ויש אנשים שאצלם הציר הזה הוא יותר פעיל, זאת אומרת כשהם נתקלים באיזשהו קושי או אתגר, הרבה יותר מהר תהיה בגוף שלהם הפרשה של קורטיזול, והרמות שלו יעלו הרבה יותר מהר למעלה, ויש אנשים שאצלם הציר הזה הוא קצת יותר רגוע, זאת אומרת שמופעל יותר לאט, רמות יותר נמוכות של קורטיזול, ואלה אנשים ששוב פעם דרך על החוסן שלהם יהיה יותר גבוה, וגם זאת מערכת שיודעת ללמוד במנחאות, גם זאת מערכת שאם אנחנו עובדים על פיתוח יכולות של חוסן וביסות, המערכת הזאת יכולה להשתנות מבחינת רמות הפעילות שלה, ושוב פעם יש המון מחקרים שמראים את זה גם בבעלי חיים, אבל בהחלט גם בבני אדם. עכשיו אנחנו מגיעים לשאלת השאלות, והיא איך אנחנו בעצם מאמנים ובונים חוסן. ויש הרבה מאוד דרכים לעשות את זה, ואנחנו נדבר על חלק מהן. והדרך הראשונה שאני רוצה לדבר עליה, היא רלוונטית בעיקר לילדים, אבל אני חושבת שבמובן מסוים גם אנחנו כמבוגרים צריכים מדי פעם להיעזר בה. ופה אני שוב פעם חוזרת לסיפור, סיפרתי לכם את חלל אמא שלי. בשביל לעזור לילדים לבנות חוסן, ילדים צריכים לעמוד בפני תסכולים ואתגרים, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו חייבים לייצר ולנצל הזדמנויות ללמידה כשילד נתגל באיזשהו קושי או באיזשהו משבר, כי, וזה מאוד מאוד חשוב, הדרך היחידה שבה אנחנו יכולים לדעת עד כמה אנחנו חסינים, זה לבדוק מה קורה בעולם האמיתי, מה קורה כשאנחנו באמת ניצבים בפני קושי, האם אנחנו מצליחים להתמודד איתו, איך אנחנו מצליחים להתמודד איתו, מה עוזר לנו, מה מפריע לנו וכו'. עכשיו, אני לא אומרת שצריך לקחת ילדים ולגרום להם טראומות חוזרות ונשנות לאורך ההתבגרות, אבל אני כן אומרת שחייבים לאפשר לילדים להתמודד עם קושי ואתגר, ולא, שוב פעם, אני יודעת שהנטייה הטבעית של הורים, זה שיהיה לילדים כמה שיותר טוב, שיהיה להם כמה שפחות קשה, אם היינו יכולים, היינו רוצים לקחת אותם ולהכניס אותם לתוך צמר גפן ולשמור עליהם שלא יקרה להם כלום, אבל אם אנחנו מגזימים בנטייה הזאת, אנחנו בעצם עושים להם עוול, כן? שוב פעם, תחשבו על אמא שלי, שאם כשהייתי באה הביתה, היא הייתה אומרת לי, את צודקת לחלוטין, זו הייתה חוויה נוראית, אל תחזרי לשם, אין טעם, אוקיי? היא לא הייתה עוזרת לי לגלות איזשהו כוח פנימי, עצם העובדה שהצלחתי לאזור את הכוחות, לחזור ולהתמודד עם הסיטואציה ולהתמודד איתה בהצלחה, זה לימד אותי משהו על עצמי, זה לימד אותי משהו על כוחות הנפש שיש לי להתמודדות עם העולם. ואימא שלי בכישרון רב ידעה לקחת את ההזדמנות הזאת ולהפוך אירוע מאוד לא נעים לחוויה של למידה, תוך כדי זה שהיא כמובן משדרת לי כל הזמן שהיא נמצאת שם והיא תומכת בי, כן? וזה מתחבר למה שאני כותבת פה מביסות חיצוני וביסות פנימי, ילדים קטנים, אותם אזורים במוח שדיברנו עליהם קודם, האזורים הפרונטליים שעוזרים לעשות ויסות, הם לא סיימו להתפתח, זה אזורים שלוקח להם משהו כמו 20 שנה להתפתח. ולכן ילדים, קשה להם לבסס את עצמם לבד, בסדר? יכולות הויסות הפנימי שלהם עוד לא לגמרי התפתחו, והם צריכים מה שנקרא ויסות חיצוני. צריכים שיבואו המבוגרים ויעזרו להם להתמודד, אוקיי? אז תחשבו על התמונה הכי קלישאתית של הילד בסופר שרוצה במבה, ואבא לא מוכן לקנות במבה, והילד חוטף טנטרום, זורק את עצמו לרצפה, צורח ועושה את כל מה שילדים יודעים לעשות. הוא באותו רגע לחלוטין איבד את הברקסים, והתפקיד של אבא או של אמא שנמצאים שם באותו רגע זה לבוא ולעזור לו לאסוף את עצמו, כי הוא כרגע לא יכול לעשות את זה לבד, אוקיי? אז הרעיון הוא להעמיד ילדים בשני מצבים של תסכול, אבל לא לזרוק אותם ולהגיד להם לכו ותסתדרו, אלא להעמיד אותם או לנצל מצבים של תסכול בשביל ללוות אותם כשהם מגלים בעצם את הכוחות הפנימיים שלהם,
ולעזור להם, ולהגיד להם, תראו, זה המצב, בואו נחשוב מה עושים, איך מתמודדים וכו', זה משהו מאוד חשוב, זה אחד התפקידים הכי חשובים, גם של הורים וגם של מורים ומורות, של באמת ללוות ילדים ולעזור להם לבנות את החוסן, לבנות את החוסן בעצמם. אוקיי, אז זה דבר אחד, אוקיי, אז לנצל את ההזדמנויות שהעולם נותן לנו, וברוך השם יש מספיק הזדמנויות להיפגש עם תסכולים ואתגרים, לנצל את ההזדמנויות האלה בחוכמה לטובת תהליכי למידה. הדבר השני, וזה משהו שאני ככה הזכרתי תוך כדי ההרצאה, פעם או פעמיים, זה נושא של קשרים חברתיים חיוביים, זה כמובן מתחבר שוב פעם למה שאמרתי רגע לתפקיד של הורים. אנחנו יודעים מהרבה מאוד מחקרים שאחד הדברים הכי חשובים לחוסן שלנו, זה הידיעה שיש לנו איזושהי קהילה חברתית תומכת, ושיש בחיים שלנו אנשים שהם משמעותיים, אנשים שיהיו שם בשבילנו בזמני משבר, שאפשר לבוא ולבכות איתם, ולקבל מהם חיבוק, ותפיחה על השכם, ולשמוע מהם שהכל יהיה בסדר, ושהם תמיד שם בשבילנו. והדבר הזה הוא מהותי לרווחה הנפשית שלנו, כי אנחנו יצורים חברתיים, המוח שלנו הוא מוח חברתי, המוח שלנו מכוון לחפש קשרים חברתיים, לחפש מערכות יחסים אינטימיות, בדידות זה מצב שהוא מאוד לא בריא לנו, לא ברמה המוחית ולא ברמה הפסיכולוגית ולא ברמה הגופנית, ואנחנו כבר מגיל מאוד מאוד צעיר מחפשים את אותה דמות שאיתה אנחנו נפתח את אותה מערכת יחסים משמעותית, אז בעולם הפסיכולוגיה קוראים לזה דמות ההתקשרות, יש תיאוריה שלמה סביב זה שנקראת תיאוריית ההתקשרות, ה-attachment theory, והתיאוריה הזו בעצם אומרת שכשאנחנו נולדים אנחנו מייצרים, בדרך כלל עם ההורים שלנו או עם איזשהו מטפל משמעותי, אנחנו מייצרים איזושהי מערכת יחסית אינטימית, שנותנת לנו תמיכה וחוזק ועוזרת לנו להתמודד עם העולם, וככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו כבר פחות צריכים, אנחנו תמיד צריכים את ההורים שלנו שיתמכו בנו, אבל עצם הידיעה שהם שם היא מספיקה לנו, ילדים קטנים בשביל להתערם ממערכת היחסים עם ההורים, הם צריכים שההורים פיזית יהיו שם לידם. ככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו עושים מה שנקרא, סליחו לי על הפסיכולוגיזציה, אנחנו עושים מה שנקרא הפנמה של דמות ההתקשרות, ועצם הידיעה שיש לי אבא ואמא או חברים או מישהו שתומך בי, היא מספיקה בשביל לעזור לי להתמודד עם העולם. אז הנושא הזה של קשרים חברתיים נורא נורא חשובים, ובטח בזמן הזה של הקורונה זה היה מאוד בולט, וזה חלק מהסיבה שלשמור ריחוק חברתי זה משהו שכל כך קשה לנו כבני אדם, כי דווקא בזמני משבר יש לנו צורך להתקרב, ועצם העובדה שנאלצנו להתרחק, זה היה מאוד מאוד קשה, והרבה אנשים, אני חושבת, הרגישו שבאמת היכולת שלהם להתמודד עם הקורונה נפגעה בגלל האובדן הזה של של הקרבה הפיזית. אז הנושא הזה של שרים חברתיים מאוד מאוד חשוב, ילדים צריכים את זה, מבוגרים צריכים את זה, אז אנחנו כל הזמן צריכים להשקיע ולטפח מערכות יחסים כאלה, ולא להתייחס לזה כמובן מאליו, כי באמת זה אחד הגורמים הכי חשובים מבחינת חוסן. קצת העולם הרגשי שלנו. אני הזכרתי קודם את ריצ'י דיווידסון, אותו חוקר רגשות, וריצ'י דיווידסון וחוקרים אחרים הראו בשנים האחרונות במחקרים שאנשים שמטפחים רגשות חיוביים, כמו למשל ראיית הטוב והכרת תודה, הם בדרך כלל אנשים יותר חסינים מבחינה פסיכולוגית ומוחית וגופנית, הם אנשים יותר בריאים בכל המובנים, אוקיי? עכשיו למה זה קורה? אני יודעת, זה נשמע קצת ניו אייג'י, זה נשמע קצת פריבילגי אפילו, אבל ממבט המוח, המוח שלנו מאוד מאוד טוב בלשים לב לדברים הרעים ולסכנות, זה משהו הישרדותי, מערכות הקשב שלנו באופן טבעי נמשכות לדברים שליליים, ולכן אנחנו נשים לב מאוד מהר לכל מיני דברים רעים שקורים לנו, ואנחנו נוטים קצת להזניח את הדברים הטובים. ולכן, היום יש עולם שלם של תרגולים שבאים מעולמות המדיטציה, והמטרה של התרגולים האלה זה באמת לעזור לנו באופן מכוון רגע לעצור, ולשים לב לדברים הטובים שיש לנו בחיים, זה נקרא פשוט תרגולים של הכרת תודה. ואני אתן לכם דוגמה, למשל, אני קם בבוקר,
פוקח את העיניים, מתעורר, ולפני שאני יוצא לשגרת יומי, אני שנייה עושה את העיניים, וחושב על שלושה דברים שאני רוצה להגיד עליהם תודה, שקיימים בחיים שלי. עכשיו, זה יכול להיות דברים גדולים, כמו, יש לי את הבן זוג הכי מדהים בעולם, ואני מכירה תודה על זה שפגשתי אותו, והוא איתי והוא עוזר לי, אבל זה גם יכול להיות את הדברים הקטנים, כמו, קמתי בבוקר וגיליתי שהקקטוס בגינה שלי, זה סיפור אמיתי, גיליתי שהקקטוס בגינה שלי פורח, ויצא שם פרח מדהים ביופיו, אוקיי? אז עכשיו שוב, זה נשמע כזה קצת רוחניקי, וזה נשמע קצת מנותק מהמציאות, אבל מבחינת המוח שלנו, זה מאוד מאוד מחזק אותו, כי זה בדיוק מפעיל את כל המערכות שעוזרות לנו לפתח את החוסן, שהרבה פעמים נובע מזה שאנחנו מסתכלים מסביב ואומרים, עם כל הרע והנורא שיש בעולם, יש גם הרבה דברים טובים בכלל ובתוך החיים שלי, והדבר הזה מאוד מחזק אותנו. אז זה משהו שהוא חשוב, וכמו שאמרת, היום יש המון המון תרגולים שאפשר לעשות אותם, זה בסדר, פשוט תיכנסו ליוטיוב ותחפשו תרגולים של הכרת תודה, באנגלית זה gratitude, תרגולי gratitude, יש שם תרגולים קצרים שאפשר לעשות, אפילו ברמה של לשים מחברת ליד המיטה, וכל בוקר כשמתעוררים, לכתוב שלושה דברים שאני רוצה להגיד עליהם תודה, ואז לעצום עיניים לכמה דקות, לחשוב על הדברים האלה, ליהנות קצת מהרגשות החיוביים שעולים, ואז להמשיך בשגרת היום. בסדר, זה שוב פעם, אתם תוכלו לתמוך עליי, אני חוקרת, אני מדענית, אני לא הייתי אומרת לכם דברים סתם, זה דברים שנחקרו והם עובדים. הנושא של דפוסי חשיבה, אני אמרתי קודם שהתייחסתי לסטרס, שהרבה פעמים מה שגורם לנו סטרס, זה לא אירועים בעולם החיצוני, אלא זה איך אנחנו מתייחסים לאירועים האלה, ועבודה עם מחשבות בהקשר הזה היא מאוד מאוד חשובה, וזה קצת מתחבר לנושא של טיפוח רגשות חיוביים, המחשבות שלנו, אם אנחנו נותנים להן למדוד, באופן טבעי הרבה פעמים הן נודדות לכל מיני דברים שמטרידים אותנו ומדאיגים אותנו, יש לנו הרבה נטייה להיכנס לכל מיני מעגלי מחשבות שליליים, שלא באמת עוזרים לנו להתמודד עם המציאות, אבל מעוררים הרבה מאוד סטרס. והם אנחנו יודעים שאם מלמדים אנשים קצת לעבוד עם המחשבות, קודם כל לשים לב לכל מיני דפוסי מחשבה מזיקים, לזהות אותם, ולהבין שמחשבה היא רק מחשבה, היא לא בהכרח מייצגת את המציאות, הדבר הזה מאוד מאוד, מאוד, מאוד מחזק. ואת זה דרך אגב הרבה פעמים עושים דרך טיפול פסיכולוגי. בסדר, הרבה ממה שנעשה בתוך המשרד של הפסיכולוג, זה לעזור לאנשים לזהות כל מיני דפוסי מחשבה מזיקים, ולראות איך אפשר לעבוד איתם ולנתב אותם לכיוונים קצת יותר חיוביים, אבל גם פה יש המון תרגולים שאפשר לעשות באופן עצמאי. פעילות גופנית. אז אחרי שהיינו בעולם הפסיכולוגיה והרגש, אנחנו עוברים ככה לעולם הגוף, וגם פה יש המון המון מחקרים שמראים שאנשים שמקפידים על שגרה של פעילות גופנית, יש להם חסינות, ברמה הגופנית זה ברור, אבל גם ברמה המוחית והפסיכולוגית, יש משהו בפעילות גופנית שבונה אצלנו חוסן. ואם תחשבו על זה, זה גם הגיוני, כן, אפילו ברמה הפסיכולוגית, כי כשאתה עושה פעילות גופנית, הרבה פעמים זה אתגר וזה קושי, כן? אני למשל רצה ושוחה. אני חייבת להגיד לכם שהרבה פעמים בינואר, כשקר בחוץ ויורד גשם, קשה לצאת מהמיטה בשש בבוקר בשביל להגיע לאימון ריצה. בסדר? אז זה בהחלט דורש המון המון ככה חוסן ומשמעת עצמית. ותוך כדי האימונים הרבה פעמים יש תחושות לא נעימות ויש כאבים וזה לא כיף וזה לא נעים וכו' וכו' וכו'. בעצם זה שאתה עובד דרך התהליכים האלה, אז גם ברמה הפסיכולוגית זה מחזק אותך, וגם מבחינה ביולוגית, פעילות גופנית מחזקת את הגוף, וגם במוח היא עושה הרבה מאוד דברים טובים, אז זה בהחלט משהו שחשוב לעודד אותו, ושוב פעם, בתקופת הקורונה, אם הייתם כמוני בפייסבוק, אז בטח ראיתם המון אנשים שכל הזמן אומרים, אחד הדברים שהכי קשים לי עכשיו, זה שאני לא יכול לעשות פעילות גופנית, אני לא יכול ללכת לים, אני לא יכול ללכת לבריכה, אני לא יכול לצאת לרוץ, ואני מרגיש שאם היה לי את הדבר הזה, הייתי יכול להתמודד עם הקורונה בצורה הרבה יותר טובה, ואני לגמרי מזדהה עם האנשים האלה, כי גם אני הרגשתי בדיוק אותו דבר. אוקיי, דבר אחרון, ואז ככה בדיוק נשארות לנו משהו כמו 10 דקות לשאלות שלכם, זה הנושא של תרגולי מיינדפולנס. אז פה שוב פעם גילוי נאות, בשקיפות מלאה, אני סיפרתי אתכם בהתחלה, אני עובדת במרכז
שמשתמש בתרגולי מיינדפולנס כתרגולים לאימון מוחי ואימון מנטלי, אנחנו גם משתמשים בזה בתוך בתי הספר שאנחנו עובדים איתם, אנחנו גם חוקרים את זה במעבדה, וגם פה יש כבר ספרות מחקרית ענפה, כדי שאני אוכל להגיד בביטחון, שתרגולי מיינדפולנס עוזרים לבנות חוסן, כי תרגולי מיינדפולנס בעצם מלמדים אנשים לעבוד עם העולם הפנימי, להתמודד בצורה יותר מבוססת עם רגשות לא נעימים, תחושות לא נעימות, מחשבות לא נעימות, וזה משהו שאני ממליצה לכולן לנסות לפחות פעם אחת, לא כולם מתחברים לזה, אבל מי שכן מתחבר לזה, זה יכול להיות באמת חוויה מאוד מאוד מעצימה, וזה דרך משהו שאפשר גם לעשות עם ילדים, אנחנו עובדים עם מבוגרים, אבל אם זה מעניין אתכם בהיבט של ילדים, סליחה, אז יש עמותה שנקראת עמותת שפת הקשב, שפת הקשב, וזאת עמותה שמתמחה במיינדפולנס לילדים, עושים את ילדים ובני נוער, לא רק ילדים, ילדים ובני נוער, ועושים את זה איתם דרך משחקים וכל מיני הפעלות חווייתיות, אצל מבוגרים זה יותר כזה תרגול פורמלי, ואם אתם רוצים לנסות להתנסות בתרגול בעצמכם, אז שוב פעם, פשוט תיכנסו ליוטיוב, יש שם פלייליסטים על פלייליסטים על פלייליסטים של כל מיני מדריכי מיינדפולנס שהקליטו את עצמם, עושים תרגולים, יש לכם תרגולים של 3 דקות, ויש לכם גם תרגולים של 2 שעות, וזה תרגולים שונים, יש תרגולים שהם יותר מבוססי גוף, כי מיינדפולנס זה משהו שגם אפשר לעשות בתנועה, יש תרגולים שיותר עובדים על מחשבות, יש תרגולים שיותר עובדים על רגשות, אז בהחלט אני אצא לכם להיכנס ולהתנסות. אני יכולה באופן אישי להמליץ לכם על פלייליסט של מנחה שאני עובדת איתו, שהוא נקרא עמוס אביסר, עמוס אביסר, ואם תיכנסו ליוטיוב ותחפשו מיינדפולנס עמוס אביסר, אתם תגיעו לפלייליסט שלו ותוכלו ככה קצת להתנסות בתרגול ולראות אם זה תופס אתכם. אז זהו, אז אני פה אסיים, אני משאירה לכם עם שקף שמראה לכם את כל הדרכים שבהם אתם יכולים למצוא אותנו בעולם הווירטואלי, כמו שאמרתי, פייסבוק שלנו, יש לנו אתר אינטרנט, יש לנו ערוץ יוטיוב, ויש לכם גם את המייל האישי שלי, אם אתם רוצים לשאול אותי דברים. וזהו, ואני רק רוצה שוב פעם להזכיר, לסגור מעגל ולחזור למה שאמרתי בהתחלה, שגם בימים שהם לא ימים של קורונה, גם בימים שהם לא ימים של וירוס שמשתק את הכלכלה העולמית ומאיים על הבריאות שלנו, חשוב לבנות חוסן, כי ברוך השם במרכאות אנחנו חיים במדינה שבה כל הזמן יש משברים ואתגרים ודברים שלא פשוט להתמודד איתם, וזה גם חלק מההוויה שלנו כבני אדם, אנחנו יצורים מורכבים, אנשים גם חיים מורכבים, אז תזכרו באמת שחוסן זה לא איזשהו סוג של בונוס או צ'ופר, זה לא משהו שאני צריך אותו רק כשיש פנדמיה, אלא זה משהו שאני צריך אותו כל יום, אם אני רוצה להישאר בריא ומבוסס ולשמור על המוח שלי ולשמור על הגוף שלי, ושוב, כל אחד צריך למצוא את הדרכים שלו ואת הכלים שלו בשביל לפתח את היכולת הזאת. אז זהו, תודה לכם על ההקשבה, אני אצא מהמצב של השיתוף כדי שאני צריך לפצל את הקשב שלי, רגע, בין 2 מסכים, רגע. אוקיי, זהו, אז אם יש לכם שאלות, אני פשוט מנסה להגיע למצב שאני יכולה להסתכל עליכם בלי להסתכל הצידה. אז באמת אם יש שאלות או הערות או הערות, אז אני אשמח, אני רואה שמישהי כתבה לי, רק שנייה. כן, אז מאיה כתבה לי שהיא מנסה לעבוד עם הילדים שלה על הנושא של לאכול כנפשי, בלי הרבה הצלחה, והיא אומרת שלפעמים זה מוביל לחרדה, ושואלת איך אני מציעה לעבוד על הנושא הזה עם ילדים ומאיזה גיל. אז א', אני באמת ככה מקווה שחלק מהדברים שדיברתי עליהם עכשיו בשקף האחרון קצת עזר, וחשוב לי להגיד, אני לא קלינאית, אני לא פסיכולוגית ואני לא מטפלת, אני חוקרת מוח, ולכן אני נורא נורא נזהרת מלתת המלצות, בטח לאנשים, על הילדים הפרטיים שלהם, אבל אני חושבת שמכל האסטרטגיות שציינתי, אפשר למצוא שם לפחות דבר אחד או שניים שעוזר,
ואני רוצה להגיד, וזה מה שלא ציינתם, וזה חשוב, אם אתם מרגישים שיש אירועים בחיים שלכם, או בחיים של הילדים שלכם, שההתמודדות איתם היא מאוד קשה לכם, ואתם מגיעים למצב באמת של משבר, שאתם מרגישים שזה פוגע בתפקוד שלכם, אז צריך ללכת לאיש מקצוע, שהוא בדרך כלל פסיכולוג או פסיכולוגית, או פסיכותרפיסט או פסיכותרפיסטית מכל סוג שהוא, ולהתייעץ ולקבל עזרה. שבקשר לשאלה מאיזה גיל, אז אמרתי, צריך להתחיל עם זה מגיל צעיר, כן? גם ילדים קטנטנים, אפשר לעבוד איתם על זה, אפשר לעזור להם ללמוד מכל מיני התנסויות. אז כמה שיותר מוקדם יותר טוב, כי ככל שמתחילים יותר מוקדם, ככה זה הופך להיות הרגל יותר חזק. נו, היה באמת, באמת, באמת מרתק. אני חושב שככה, שאלות כאלה הן שאלות, אתה צריך להוציא את הקרביים שלך החוצה כדי לשאול, אז אולי לאנשים טיפה יותר קשה, וזה טוב באמת ששמת את המייל שלך, אז ככה אולי אנשים ירשו לעצמם קצת יותר לשאול בצורה אינטימית, ובאמת, אני חושב שכל מי שיש לו ילדים ככה הקשיב קשב רב, וככה לקח ממך טיפים קדימה, זה המתנה של כולנו והאתגר של כולנו בסוף, אני חושב, הילדים. אז באמת אני רוצה להגיד לך תודה, תודה רבה על ההרצאה המרתקת הזאת. אני רוצה להגיד באמת לכולם שהוובינר הזה מוקלט, ואפשר יהיה לצפות פה גם בעמוד הפייסבוק שלנו, וגם בעוד כמה ימים אפשר לצפות בו בארכיון הוובינרים שלנו באתר. אנחנו עוד נשים את הלינק כאן בתגובות. כמו כן, יש לנו משוב שנשמח שתמלאו ותענו עליו, באמת כדי ללמוד קצת יותר. בנוסף, אני יכול להזמין באמת את כולם, יש לנו עמוד ייעוץ באתר שלנו, שבו אפשר לשאול שאלות ולקבל מענה. וחוץ מזה, אני רוצה להזמין באמת את כולם להצטרף אלינו ליום ראשון הקרוב בשעה 8, שעון ישראל, לפאנל מומחים, שאנחנו קוראים לו דוקטור, יש לי שאלה בנושא הקורונה. הפאנלים הקודמים שלנו באמת היו הצלחה אדירה, ואנשים שאלו המון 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 שאלות. וזה היה כיף לראות אתכם, אז יהיו ארבעה רופאים מישראל ומארצות הברית, שיעלנו על שאלות בוערות בנושא הקורונה, אז זה הזמן לעלות, אני חושב שנו את רואה ככה את התגובות תוך כדי עולות, אנשים באמת מודים לך על הוובינר הנפלא הזה, אז תודה רבה לך, תודה לכל מי שצפה, הקשיב, שאל, ושיהיה סוף שבוע נפלא לכולם, תודה.